אבל בכל רגע שאתם יושבים פה ועושים עוד שטות, יש עוד מדינה בעולם שאומרת, טוב, אנחנו לא רוצים יותר קשר עם מדינת ישראל. וזה מדינה, וזה מדינות סופר חשובות האלה. יודעת למה זה קורה? זה קורה כי השר לביטחון לאומי, או בשמות המוזרים האלה שהוא ממציא לו, החליט היום לעלות להר הבית. למה הוא עולה להר הבית בתקופה הכי נפיצה שיש? למה הוא עושה כל פעם את השטויות האלה, כמו הציוצים שלו בטוויטר, כמו ילד בן 6, מתי הוא כבר יתבגר?